בסדר, זה בסדר. שלום תמי מצגר, מה שלומך? מה שלומי? תשמעי, זה קשה. זה היה קשה, זה קשה גם עכשיו, אבל אני לא יודעת להוציא... את רגשותיי החוצה. לא יודעת. לא יודעת ולא רוצה. זה שאני, תמי מצגר, מדברת עם יפעת, זה נס. תכניסי לך לראש, זה נס. הכל היה ספון בפנים. גם שם? גם שם, כן. גם שם. אף אחד לא צריך לדעת מה אני מרגישה. תמר מצגר, בת 78, לא פשוט לראות את התמונות האלה, והנה הן מתקרבות לסוף הדרך הזאת, אחרי 53 ימים ארוכים, בתוך התופת הזאת. מאוד. אמרתי לך, התיעוד הוא דבר מאוד מאוד חשוב. על מה? התיעוד, גם לשמוע מה קרה. ואולי זה גם טוב, גם קצת בשביל איך להוציא את כל הרגשות האלה החוצה. תמי שלפני השבי לא הייתה מדברת כך בפתיחות. זה היה התפקיד של יורם בבית. אבל הוא עדיין שם, בעזה, כבר 4 חודשים. והיא, ששוחררה מהשבי, מרגישה שהיא חייבת לספר. את רוצה שאני אבכה? אני לא אבכה. אני לא בוכה. אולי הייתה ממסגר הקודמת, הייתה בוכה. אני לא. עכשיו, זאת תהיה הפעם הראשונה שתמי מצגר מוסרת עדות. את זוכרת את היום הזה? אני זוכרת שגמרתי לעשן סיגריה בבוקר, נכנסתי לאמבטיה ופתאום שמעתי קולות ושמעתי את יורם מדבר בערבית. היה קצת רעש בבית, אבל לא הייתה מהומה גדולה. אני יודעת שהם ביקשו כסף. אחרי איזה זמן קצר, מישהו פתח את דלת האמבטיה וראה אותי. כשהוא הוציא אותי החוצה, יורם כבר לא היה בבית. הם כנראה הוציאו אותו קודם. מישהו מהם ביקש ממני כסף. הוא רוצה כסף, אבל אני מסבירה לו שאין לי כסף. אני לא, אין לי מה לתת לך. מושך אותי החוצה וממש דוחף אותי לכביש. אני הייתי בהלם. גוררים אותי על הכביש, ובאיזשהו שלב אני נופלת. ולא הצלחתי לקום, והם גררו אותי על הכביש. אז מגיע אופנוע, שמים אותי על האופנוע, מאחוריי התיישב עוד גבר, ילד בן 20, אני אפילו לא זוכרת אם היה לו רובה ביד. ובמהירות, סי, הם יוצאים מנירוז ונכנסים לשדות. באיזשהו שלב הם כנראה, הנהג עלה על תלולית חול, לא יודעת, אבל נפלנו. פתאום ראיתי טנדר לבן וזרקו אותי לחלק האחורי, ואז הרגשתי שיורד לי דם מהאף והעין שלי כואבת, והם כל הזמן החזיקו לי את הראש למטה. אני לא יודעת כמה זמן עשינו. עד שהורידו אותי ושמו אותי בחדר מדרגות רחב
והם נעלמו והשאירו לי בחור שישמור עליי. מה הרגשת? לא הרגשתי. לא הרגשתי כלום. זה להיות בהלם, כי את חסרת יכולת לעשות דברים, כלום. אפילו לא לזוז. אני לא יודעת כמה זמן ישבתי שם, אבל הגיעו אנשים וזרקו אותי פנימה לתוך האוטו. ממש השליחו אותי פנימה. ואני שומעת את הדמות לידי שאומרת, תמי, זה נילי, אל תפחדי, אני פה. הכל יהיה בסדר. זה שמחה? לא, אבל זה כאילו תקווה שהכל יהיה בסדר. כי נילי לידי, כי יש מישהו שאני מכירה. נילי היא נילי מרגלית, אחות בסורוקה. וגם היא, כמו המצגרים, חברת קיבוץ ניר עוז. אני מחזיקה בה, ואז אומרים לנו באנגלית, go, go, go. ואנחנו הולכים. והולכים. והולכים. וזה לא נגמר לך. את היית יחפה? כולנו היינו יחפים. לאף אחד לא היה נעליים. והכל הופך להיות מלא לחות כזאת. כשאת נוגעת בקירות, הכל רטוב. ובעצם, חוץ ממך, לידך בקושי מישהו יכול לעמוד. אני לא יודעת כמה זמן הלכנו. בשבילי זה היה גיהנום. ללכת, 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 בלי... זה לא נגמר. מכניסים אותנו פנימה. חדר הקבלה. אני קוראת לזה חדר הקבלה. בדיוק ממולי ישב יורם מצגר בכיסא. האיש שלי ישב מולי. והוא צועק, היי, תמי, תמי, תמי. לרוץ לא יכולתי. קיבלנו חיבוק. והתיישבנו כי הייתי עייפה. הם מוכנסים לתוך תא קטן. תמי ויורם וחברים נוספים מניר עוז. לידם מחבלים חמושים. אחד שהוא היה שקט כזה, קראנו לו החשמלאי, כי הוא התעסק באביזרי החשמל בכל המקום הזה. לאחד קראו אחמד, הוא קצת היה נוקשה, והיה עוד גבר, שמן, גדול, ענק. בסוף נתנו לו שם, קראנו לו המקרר. את רואה? הנה, הפץ השחום מסביב. ופה היו המזרנים שלכם. על הרצפה. היה קר, היה חם? לא יודעת. היה לנו מין סמיכות שהיו בעבר וילונות גדולים בעבים. אלה היו הסמיכות שלנו. כולם היה להם, הייתה להם בריאות קלוקלת, מה שנקרא. נילי לקחה יוזמה והפכה להיות הרופאה שלנו. נילי ראתה את הפצעים שלי וניסתה עם אנטיביוטיקה וזה לא הלך. בשלב מסוים עלה לה רעיון דבש. היא מורחת לי על הפצעים ואחרי איזה שבוע לא היה כלום. כאילו לא היה כלום. יש צלקות, זה לא שאין צלקות. אבל זה עזר. הדבש. הדבש. כן, זה התרופת פלא. יום עובר ועוד יום, ו-12 השבועים חושבים איך להעביר את הזמן. אלכס הוא היסטוריון. ביקשנו ממנו שירצה לנו כל יום על השואה, על מקומות אחרים בעולם שהוא מכיר ושהוא יודע. וככה התחילה האוניברסיטה שלנו. עדינה קמה מדי יום, מבשלת ארוחת צהריים, אורז בבוקר, עוגיות מדי פעם. איך ידעתם להבחין בין היום לבין הלילה? הייתה לכם אפשרות בכלל? בוא אני אספר לך זה פה. אחד החבר'ה שלהם
מהחמאסניקים. היה לו קשר טוב עם נילי. הוא העריך אותה נורא כי היא עזרה הרבה. ואז היא ביקשה ממנו שעון, אז הוא חתך את הרצועות של השעון שלו ונתן לה את השעון. וככה החבנו את השעון בינינו, ואנחנו ידענו מה השעה תמיד. ירדן ביבס, בעלה של שירי ואביהם של הפעוטות הג'ינג'ים אריאל וכפיר, היה בתא סמוך. מדי פעם פגשה אותו הקבוצה של המצגרים. איך הוא היה? עצוב, מדוכה. כל מעייניו היה בילדיו ובאשתו. כך שהוא לא התייחס אלינו לגמרי. ירדן ידע שהילדים שלו נחטפו? לא, ירדן לא ידע כלום באותה תקופה. כלום. זאת אומרת, הוא חשב שהם בבית. שהם מסתובבים באיזשהו מקום, ברחו. הוא לא ידע שום דבר. וככה הימים עוברים, ואוכלים, שומעים הרצאה. בחירי חמאס עברו במנהרות? כן, לידינו. לפי ההתנהגות שלהם. כי מה הייתה ההתנהגות? כאילו לתת הוראות, לשאול שאלות, את יורם בעיקר. מה שאלו אותו? אני חושבת שהנושא שהכי עניין אותם זה היה ירושלים, פלסטין, ישראל. ואז באיזשהו יום מגיעה טלוויזיה, ויש לו את ערוץ 11, 12 ו-13 ואל-ג'זירה. הם קוראים ליורם, כי הם יודעים שהוא דובר ערבית רהוטה, שירד למטה איתם ויתרגם להם את הערוצים של ישראל. עכשיו, יורם לא שומע. הוא עם מכשירי שמיעה, ואת זה לא נתנו לו לקחת מהבית. אז הוא לא שמע. והם הגבירו את הקול של הטלוויזיה עד הסוף. עכשיו, ברגע שהם הגבירו את הקול של... אנחנו למעלה שמענו את הקול. ואז מתחילים הדיונים על ההודנה, ששולחים הביתה את החטופים. בפעימה הראשונה, מי יצא? התאילנדים וילדים. ובפעימה השנייה, עדינה ו... ועדינה וחנה, מנירים. איך הפרידה? זה לא הייתה פרידה. הם פשוט דחפו את עדינה החוצה מהאולם. ויום אחד עוברת קבוצת אנשים, וביניהם דוד קוניו. דוד וירדן חברים טובים, והם קופצים אחד על השני, וירדן מתחנן שישאירו את דוד יחד איתנו. הוא מוכן להצטופף איתו על המזרון. אבל הם לא מסכימים. הם לוקחים את דוד והם הולכים. והוא נשבר עוד יותר. ואז הוא צעק על יורם, אתה מכיר את הילדים שלך. הילדים שלך מכירים אותך. הם יודעים איך הפנים שלך, הם יודעים מי אתה. והילדים שלי בני 4 ו-9 חודשים, הם לא יודעים. תראו, אני לא יודעת כמה זמן עבר בין זה שעדינה הלכה לאותה פעם שאמרו שאני הולכת. אני לא זוכרת כלום. ואז אומרים לי שאני הולכת. אבל יורם לא הולך איתי. בבוקר, כשהם באו, יורם אמר, תלבשי את הטרנינג הוורוד. כי הוא חם, בחוץ כבר התחיל להיות קריר. נילי בכתה, כי ידעה שהיא לא הולכת. ויורם היה גם שמח וגם לא. הוא אמר, לכי הביתה לכל הפחות את. שוב תמי מצגר צועדת במנהרה קילומטרים. ממולי יש סולם, מתכת, כמו של בנאים. ואני מסתכלת למעלה, רואים ניצוצות של שמש. בסוף היא חוזרת הביתה.
לזרועות הילדים והנכדים. כמה חיכו לה. כמה הם מחכים עדיין לסבא יורם מצגר. צפית בסרטון שחמאס פרסם של יורם מצגר? בעלך? נו. ראית אותו? ראיתי. ואיך הוא? יורם מצגר. היה לו זקן, אבל לא שפיצי. לא כמו שהם עשו לו. מדברים על זה שהולכים להשתחרר אלפי אסירים, עם דם על הידיים אפילו. בסדר. לנו יש את הכוח לקום עליהם עוד פעם. כן. לקום עליהם עוד פעם. זה לא משנה כמה הוא חסר.